רציתי ללמד אתכם ריקוד שהמצאתי. הוא לא כזה פשוט, אבל לא כזה מסובך. שימו לב, הולך ככה. אוקיי? נעשה את זה שוב. הצלחתם? כל הכבוד. לא הצלחתם? לא נורא. לא הרבה אנשים מצליחים בפעם ראשונה. אז מה אני רוצה ממכם? אני יניר גולד, פזודיאק. המטרה של הריקוד הזה הוא להעלות מודעות לאיך זה להיות עם שיתוק מוחי, איך הפעולות הכי פשוטות שאנחנו לוקחים במובן מאליו ביום יום יכולים להפוך להיות בלתי אפשריות. אני מאתגר אתכם ללמוד את הריקוד, לצלם את עצמכם עושים אותו, ואם אתם ממש מתקדמים, צלמו את עצמכם עושים את הריקוד בזמן שאתם עושים פעולות יומיומיות, כמו לקום מכיסא, לצאת מהמיטה, לרדת במדרגות. שימו לב איך הדברים הכי פשוטים שאנחנו לוקחים כמובן מאליו ועושים יום יום הופכים למשהו מסובך ובלתי אפשרי לפעמים. אולי ככה נוכל להבין יותר איך אנשים עם שיתוק מוחין מרגישים.